בעל צריך לראות גם מי זה החברות של אשתו. אין לכם מושג, רבותיי, כמה בתים התפרקו בגלל חברות נוראות, מחשפות, אני קורא להם. פשוט מטורף. עצות אחיתופל נותנים לאישה. איך למרוד בבעל שלה, איך לזה, איך לעשות שטויות. אנשים פתאום לא מבינים מה קרה, אשתו התהפכה. באמת מעניין מה קרה. לא, זה פתאום ביום אחד, שטויות! זה לא ביום אחד, לא היה לה אומץ לעשות את זה עד היום, זה מתבשל לה בראש כבר שנתיים, זאת אוכלת לה את הגולגולת. עכשיו זה רק התפרץ. וואי, פתאום ביום אחד התפרץ הרגש. לא נשמה שלי לפני זה, היה בפנים... כל מתבשל, פתאום בבם! מה זה פתאום? אין פתאום, שום דבר לא קורה פתאום. אני אומר לכם, רבותיי, אם אתם רואים בחור ישיבה שפתאום, אני מת על המושג הזה, פתאום, יש פתאום ורעמסס, זה יש. פתאום, הוא נהיה חילוני. שטויות והבלים. אני מתערב אתכם שבתוך הישיבה הוא חילל שבת. אם הוא מחלל שבת פתאום, הוא חילל שבת בתוך הישיבה, הוא התחבא בשירותים וישן סיגרות בשבת. שום דבר לא מתרחש בן רגע. שכחו מזה. נפש האדם לא מסוגלת לסבול מעבר אחד. אדם לא מסוגל פתאום ביום אחד להדליק סיגריה. זה מעבר. זה תרחיש שמתרחש לו בבטן ומתבשל אצלו זמן עד שהוא מקבל את האומץ לעשות את הדבר. שום דבר לא קרה סתם. תעקוב טוב. מי שרוצה לחיות טוב, תסתכל טוב. אני לא אומר להיות בלש וחלילה לחשוד. זה אני שונא. ואף אחד לא אוהב את זה. ותדעו לכם, אישה שהבעל שלה אין לו אמון בה, או אישה שבעלה, אין לה אמון בבעלה, זה מתכון לריבים ומתכון לבית מרוסק. בעל שאוהב להעיר כל הזמן, לדע לך רבותיי, זה בעל שיקבור את הבית שלו. אישה שאוהבת להעיר כל הזמן, היא תקבור את הבית שלה. לא על זה אני מדבר. אני מדבר על שפה. על לשבת, על לדבר, על לדון, ובשפה ברורה ונעימה. דברי חכמים בנחת נשמעים. תראי, מי, מה את שמי, נראה לי קצת משהו חשוד אצלה. לא לבוא על הדבור, מה זה, לא עסקי שחית. רבותיי, דברים כאלה התקבלו תמיד במלחמה. אתה עבל את המוח, אתה רוצה להגביל אותי, אתה רוצה לסגור אותי, אתה רוצה להחנוק אותי, אתם מכירים את כל המינים האלה. פה זה כבר מתכון לחסימות. לא! בשום פנים ואופן לא. אני מתייעץ איתה ביחד ואני מנסה לחשוב, גם אישה, לא מתאים לי שתסתובב איתו. איך הביתה? את בבל את המוח, דעת מי זה? פה נתקלת בקסלה, הרשת את הכל, גם אחרי זה אני לא יודע אם צריך להתקן. לא. להסביר. להסבירי לו. תשמע, בעלי, אחרי שמדברים יפה והכל נפתח, תשמע, לא יודע, לא יודע, משהו לא נראה לי באיש הזה. למה, מה? הוא מקשיב, הוא שומע, הוא סקרן, אנחנו סקרנים. אתם יודעים שאתה מדבר בצורה מסקרנת. טוב, לא משנה. מה לא משנה? תגידי. פה זה נהיה. כן, פה, שם, קלטתי על ניואנס כזה וניואנס כזה. יש לזה סיכוי להצליח. יש לזה סיכוי גדול מאוד להצליח.